ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לשר יריב לוין, שלום לך. שלום רב. השר לוין, על פי כללי הטקס לא נשאל אם היה או לא היה מה שמיוחס לישראל בסוריה, אבל דומה שהאינטרס הישראלי לפיו לא תתאפשר התבססות איראנית בסוריה, קיבל כאן ביטוי אתמול. אני לא רוצה להיכנס באמת לגוף האירוע הנקודתי, אני חושב שהמדיניות שלנו היא ברורה לחלוטין, היא נשענת על שני עקרונות חדים וברורים. האחד, ישראל איננה מעוניינת ואיננה רוצה להתערב בנעשה בסוריה ובוודאי לא להיות חלק מהלחימה שם. ומצד שני, אנחנו מציבים בהחלט קווים אדומים ברורים, גם לעניין של אי הכנסת נשק משנה מציאות וגם בוודאי להתבססות של איראן על הגבול שלנו. ככל שהדברים האלה אינם קורים, אנחנו בוודאי לא מעורבים. במקום שבו יש ניסיון לחצות את הקווים האדומים האלה, ישראל בהחלט שומרת לעצמה את היכולת להגיב. אבל אני חושב שהאירוע הנקודתי הזה, מעבר למקרה עצמו, הוא ממחיש את המורכבות, את המצב הבאמת לא פשוט בסוריה, את חוסר היציבות שם, ואת העובדה שהמדיניות הזו שלנו, שעד עכשיו בהחלט הוכיחה את עצמה, מאותגרת באופן קבוע, כמעט על בסיס יומי. טוב, אבל אי אפשר בכל זאת להתעלם לא מההודעה של משרד ההגנה הרוסי שאומר לא עדכנו אותנו מראש, לא מההודעה האמריקנית שאומרת קיבלנו עדכון מוקדם מישראל. איפה זה שם אותנו במלחמה הקרה הזאת שמתחדשת בין שתי המעצמות? אנחנו בוודאי, כפי שאמרתי קודם, מחויבים לשמור על האינטרסים הביטחוניים שלנו, על פי המתווה שתיארתי. אנחנו לא רוצים להיות חלק מהמאבק או חלק מהמלחמה בסוריה, אבל אני בהחלט מוכרח לומר, למעצמות יש כאן תפקיד מכריע, תמיד יש להן תפקיד חשוב, ואני חושב שבאופן מיוחד במציאות שישנה בסוריה, ויש להן תפקיד מכריע לא רק כדי לנסות למנוע אירועים נוראים כמו ההפצצות האלה בגז ודברים מן הסוג הזה, אלא גם כדי בסופו של עניין לשים בלם ומחסום מפני ניסיון של איראן להשתלט על הזירה שם עם כל המשמעויות שנלוות לזה. כן. זו בהחלט הציפייה והדרישה שלנו, ועל העניין הזה ישראל עומדת. טוב, השר לוין, אני רוצה לקחת אותך אל הצרות שלנו כאן בבית. בוא נשמע דברים שאומרת היום השרה מירי רגב בנוגע לסערת טקס המשואות, הנה. אני חושבת שאם נשיא הונדורס יחליט לא להגיע לאור ההשמצות של החברים מהאופוזיציה, ובראשם תמר זנדברג, זה מכוער, זה מראה שהאופוזיציה חברה לארגוני ה-BDS כנגד מדינת ישראל. האופוזיציה שאינה אחראית ואינה מבינה את חשיבות היחסים הבינלאומיים של מדינת ישראל עם מנהיגי העולם. טוב, אז זה היה בצהריים השר לוין, ובמשרד החוץ אומרים הערב נשיא הונדורס הרננדז לא יגיע, לא ייקח חלק. גם אתה חושב כמו השרה רגב שזו תוצאה של ההשמצות שהשמיעה האופוזיציה? מה עמדתך? קודם כל, באמת להבדיל, הלוואי שאלה היו הצרות שלנו. אנחנו מתמודדים באמת עם אתגרים הרבה יותר מורכבים. אני חושב שהנושא הזה בכלל שטקס המשואות יצא מכל פרופורציה. בסופו של דבר, מה שחשוב הוא פחות הטקס ויותר העובדה שישראל חוגגת 70 שנות עצמאות עם כל ההישגים האדירים שיש לנו, ואני מקווה שכל הוויכוחים האלה סביב הטקס באמת יסתיימו, ואפשר יהיה לא רק לחגוג וליהנות, אלא באמת לראות את המהות של הדברים. בדבר אחד אין לי ספק, אני חושב שההתנהגות של חלק מחברי האופוזיציה, בעיקר של יושבת ראש מרץ, שמנסה עכשיו להוכיח לבוחריה עד כמה היא שמאל קיצוני, כנראה כדי לטהר את עצמה עם מרכאות או בלי מרכאות, מהטענות שמופנות כלפיה ברמה האישית, התנהגות חסרת אחריות, לא מקובלת, התנהגות שפוגעת במדינת ישראל, בשמה של המדינה ובוודאי ביחסי החוץ שלה, וללא שום ספק, כל מנהיג זר שמעוניין לבוא לכאן, זה לכבודה של מדינת ישראל, זה מחזק אותנו, בוודאי שנוכחות של נשיא של מדינה באירוע כמו חגיגות ה-70 כן. לישראל, זה בוודאי דבר מבורך, ואני בהחלט מצטער על כך שנשיא הונדורס לא אוקיי. מגיע לך. נסתפק בדברים האלה, השר יריב לוין, תודה רבה לך, ונקדים ונאחל לך לכולנו יום עצמאות שמח. תודה רבה לך. תודה רבה.